שלום יוטיוב, ברוכים הבאים ניו גיים האקרס. היום אנחנו במיינקראפט. אני בלי מודים כפי שאתם רואים. זה סדרה נראה לי. כן, אני התחלתי קצת, כן, פתחתי את זה רק עכשיו, כמה דקות. אז תהנו. בוא נחצוב קצת עץ. יופי. יאללה, מספיק בשבילי. שולחן עבודה. נחפש מקום שטוח אחר כך לבנות בית. חזיר! חזיר, תמות! You fucking! תמות, חזיר, אל תברח. סוף. עוד חזיר, אחר כך אני ארוג אתכם, אל תדאגו. רגע. כן, אז עכשיו אני הולך לחצוב לי קצת ואחר כך אני ארוג אתכם חזירים, אל תדאגו. עשו קצת וואו, מהרה, איזה כיף, אני יכול לחצוב בה. פחם אני אחצוב כאן, פחם שכרגע מצאתי. מקווה שיש כאן איירון. וואי, איזה כיף. אז כן, אני אחצב לי כאן קצת. נראה לי שזה מספיק. יאללה, אני אעלה. טוב, אני אצא מהכניסה. הנה. כן. אז אני עכשיו אחצוב לי, אני אכין לי פיקאקס. אכין גם כזה. כן. מה עוד אני אכין לי? אני צריך חרב כדי להרוג חזירים. מה עוד? בעצם זהו. עכשיו חזירים, תיזהרו, אני באה אליכם. איזה קפיצה. לא יורד לי חיים. חזיר, תמות. תודה על האוכל שלך, אני הייתי רעב. לא באמת, וואי, בת לילה. בת לילה? שיט. חייב למצוא. טוב, לא נורא, נשרוד את הלילה הראשון שלנו. בוא נחפור קצת. איזה כיף. נחצוב לי קצת. לא, הנה חצבתי. איזה כיף. יאללה, בוא נבדוק עוד
אמן. טוב, לא נורא. יאללה, 58 מספיק. בוא נסתגר במערה. קודם כל אני ארוג אותך חזיר, אל תדאג לרעב. אתה בורח לי, מה אתה טיפש? חכה, אני אמור לאכול אותך. וואי, 9 מספיק. יפה דווקא. חזירים, תודה רבה. חזירים! איך נראה חול חשוך? הנה, אני מספיק. הנה 34, יותר מ-64, סכום יפה. ומזמן עצים. לא נמצא פה, לא יודע, כבשה מסוימת. כבשה, תגיעי לכאן. פטריה שלא צריך. יאללה, בוא נלך לחצוב לי קצת, לא חצבתי. פיקקס החדש שלי. אולי אני אגור במערה הזאתי. נבנה לי כאן את הבית, אין לי בעיה עם זה. איזה יפה. הנה אני חוצב. מקווה שיש לי. טוב, לא יש לי כאן עוד. כדי לבנות כאן את הבית. טוב, לא יודע, אני אבנה. שיגיע הלילה נדבר על זה. פטריה! שראיתי מקודם, מאוד פטריה במקרה. וואי, פטריות! זאת מערה? זאת המערה. חזיר? בוא נבדוק, אולי אני אוכל להכין לי מערה כזה. בסשן כזה, פטריות כאלה. חזיר, כמה חזירים. אני רעב. חזיר, אין לי מספיק אוכל. עכשיו יש. עכשיו יש. זה אותו מקום. אוי, מקום. יש לי למצוא. איך מכינים? ככה. טוב, לא נורא. אבל צריך מקלות אולי. טוב, לא נורא. שיט, מתלילה. בוא נבנה בונקר. יאללה, עדיף שנבנה. נבנה לי בונקר. פטריה, יאללה. נבנה לי פה בונקר קטן. בואו נסתכל לנו כאן קצת. טוב, יאללה נלך לחצום. יאללה בלאגן. הנה פה נחצוב לי ככה, כאן בית קטן. בינתיים.
אני שם. אחלה, יש לי פה מקל, יש לי כאן. הנה, הלפידים יספיקו לי כאן. להעיר את המקום. הנה כאן זה יספיק לי. עכשיו אני אחצוב כאן. יאללה, בוא נחצוב פה קצת. הנה. לא. פאק די גדול. סתם הוא קטן מאוד. באמת הוא קטן. לא יכול לי. יש פחם. פחם בבית שלי. עוד פחם בבית שלי. עוד פחם. עוד פחם. אני רוצה שמחר תתנהג יצא בגן. לא לעשות קולות ולא לעשות בכוונה. הנה. מתאים לי כאן לבית שלי. יאללה. בוא נכין לי כאן. בוא נשים פה לפיד. שקצת יראו. בוא נכין. תנור. יאללה, תנור. כאן יהיה תנור. לא פה, כאן יהיה תנור. יאללה, נשים פחם. עד שזה יבשל לי כאן, נראה את הבית. נוסיף תיבה. תיבה. לא, זה פה, זה 4 ועוד 1, כמה זה? למה? 4 ועוד 1 זה 5. למה זה? מקל, מה רציתי להחזיר? הסולם. כן, שכחתי. לא, אבל יש לעבור אחרי הפירות. סולם, 1, 2, 3, 4, 5. יש למעט את זה בפעם. לא אומרים שזה אותו חייב להיות אותו דבר. 1, 2, 3, 4, 5. יופי. הספיקו לי. למה כנס? אבל רגע. אבל למה? אבל זה לא חייב להיות אותו צבע. אבא אמר שזה חייב להיות באותו צבע? כן? שיהיה 5 באותו צבע? למה זה לא נכון? כי זה 4 ועוד 1 ו-5. זה חייב להיות באותו צבע? טוב, בסדר, בוא נמשיך. אני אחצוב לי כאן קצת, בוא נדע כמה זמן שאולי 13 דקות, נראה לי שזה הספיק. אז נתראה בפרק